עכשיו. יום שחרורי קרב ובא, ליבי מלא געגועים, לילה בקום עלייה, וסלמת לצעירים, וסלמת לצעירים. 3 שנים לקחו לי, כמעט הרסו לי את החיים, ועוד מספר ימים מתחילים את שיא החיים, מתחילים השיגורים. לא עולה שמירה, לא עולה על מדים, גיליתי שזה לא מדהים, לא מדהים המדהים. ואחיה חיים טובים, אעשה מה שאני רוצה, לא יקבע לי אף אחד מה לעשות, לא המג"ד, לא המ"פ, וגם לא גיל הרופא. התפוצצו חיילי צה"ל, אתם לא מעניינים אותי יותר, נשבע לכם אני שבור, אחרי המון המון שנים. הסלמת לצעירים, להתראות לכם ילדים, אני הולך לחיות חיים, חיים כל כך מתוקים. ביום ראשון אני עושה על האש, לא נוסע באוטובוסים, גם לא ברכבות, ולא מטרידים אותי השביתות. משכורת קטנה, לא מספיקה לי לכלום, לא אבקש כסף מההורים, יהיה לי חיים פרטיים, יהיה לי זמן לעצמי 24 שעות, לחיות, לשמוח, לבכות, ואת העולם בחוץ קצת לראות. החברים שלי טסים אל האתיופים הרחוקים, לרקוד דברים משוגעים, לראות מפלים מטורפים, ואני נשאר בבית כי זה מה שאני חולם, רק לחיות לבד עם השקט והאישה שלי. אז יום שחרורי קרב ובא, ליבי מלא געגועים, ולבקומו הגדוד, יאללה סלמת לצעירים, סלמת לצעירים, סלמת לצעירים. שיהיה לכם בהצלחה, זה קצת נורא, אבל תהיו חזקים, בטוח שלא תצליחו, הם גם ישמרו. לא אמרת מילים לחובל החייל. עין חובל, משנה תורן היקר, תוודא שלכולם יש תפלפים, בטלפונים אני לא יעזור לך, אתה יכול לשכוח ממני, אבל באמת אני אוהב אותך, שיהיה לך הרבה בהצלחה, אתה בחור מיוחד, אתה לא לבד. הפלוגה שהיא חלום, אבל אין חלום כמו הבית, אין חלום כמו הילדים, החיים בחוץ משוגעים. אז סלמת לצעירים, סלמת לצעירים, להתראות לכם, שבת אחרונה, שבת שלום. סלמת לצעירים, סלמת לצעירים, שאנס, אתה כזה תקוע. כוכב, כוכב. כוכב, רנה. ירא שמיים.